חלק ב' תלמוד עשר ספירות. אנחנו נמצאים בשיעור מספר 45 בעמוד סמך וב פרק ה' בהסתכלות פנימית באות נון ג'. הכותרת של אות נון ג' מפגישה אותנו עם ידיעה מאוד חשובה. לידיעה הזאת יש ערך יסודי להרבה מאוד מהלימודים לאחר מכן, והיות ובלא מעט מקומות לומדים אותה, לומדים לא נכון את הנושא הזה, אז ראוי להדגיש אותו. מהי הנקודה? בחלק א' בתלמוד עשר ספירות, באור פנימי, באות נון, לומדים שם את דלת בחינות דור ישר, והוא לומד אותם על דרך של קודם ונמשך. אבל ואז אפשר, ניתן לחשוב שמלכות אינסוף היא באה בדרך של קודם ונמשך, ואין הדבר כך, ושם קשה מאוד להסביר את זה, כי זה ממש נראה שממש זה כך, למרות שמבחינה לוגית לא יכול להיות שיהיה כזה דבר. כי הרי לא יכול להיות שיהיה באינסוף למשל זעיר אנפין. זעיר אנפין הוא חסדים בארץ חוכמה או בינה, שירה קורת לחסדים. לא יכול להיות שיהיה מצב כזה, אפילו ביניים, אפילו לשנייה, אפילו לרגע. לא יכול להיות מציאות כזאת, חלקית. כי באינסוף יש שם כלי שאינו עושה סוף. אז לא יכול להיות שיהיה סופיות, בבחינת למשל, אוויר ריקני. שיהיה רק חסדים בלי חוכמה, כמו בבינה. או שיהיה רק חסדים בלי חוכמה, כמו בזעיר אנפין. עוד נקודה שצריך ללמוד שם, שבאינסוף פועל החוק, שכל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, מה שבא מלמעלה בא לאט לאט. יוצא עם כך שהבריאה של מלכות, כל זמן שהבריאה לא עשתה פעולה מצד עצמה, אז כל הפעולה באה מלמעלה, ואם היא באה מלמעלה אז היא באה בבת אחת. יוצא שמלכות באה בבת אחת. אז אם היא באה בבת אחת כי היא באה מלמעלה, אז למה אתה צריך להדגיש לי באות נון את המורכבות שלה? התשובה היא, כדי לדעת שהבריאה היא תמיד מורכבת ולא יחידנית. היא לא הבורא יתברך, הבורא הוא יחידני, הוא אחד יחיד ומיוחד. ואף אם זה נאמר גם על אינסוף אחד יחיד ומיוחד, אז רק מצד ההרגש של התחתון, כמו עובר שיכול להיות חלק מהאם. פה בכותרת הוא אומר לנו של אות נ"ג, סיבה ומסובב שבדלת בחינות לא היו באינסוף, באופן מאוד ברור, חד, שאינו משתמע לשני פנים. זה לא שלא היה שם בחינת קודם ונמשך, אבל לא היה בפועל. לא היה בפועל, זה אומר שגם זה לא היה שם בצורה כזאת של זמן. מה זה זמן? זמן זה אומר שהיו מספר חידושי צורה. לא היה מספר חידושי צורה, היה פעם אחת. זה לא שנגיד, טוב, היה חידושי צורה, אבל רק בכוח. לא היה חידושי צורה, היה בבת אחת. וזה עניין יסודי. יש מזה הרבה טעויות אחר כך בלימוד אם לא לומדים כך. וכמו שאמרתי, לצערי אני רואה שלא במספר לא מבוטל של מקומות כן לומדים את זה ככה. אבל הכותרת הזאת צריכה להיות כותרת מאוד ברורה, והיא לכאורה יוצאת כנגד מה שכתוב באות נון שם. אבל אחרי שלמדנו את שתי הדברים שבגללם אנחנו מחויבים לומר כך, דהיינו שלא יכול להיות אור חלקי באינסוף, ו שכל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, אלה שתי היסודות שיש לנו, ובגינם חייב לומר שאין שם קודם ונמשך. אבל גם אם זה לא מספיק, אז פה בעל הסולם אומר לנו בצורה מפורשת בכותרת של אות נון ג', סיבה ומסובב שבדלת בחינות לא היו באינסוף. אז מתי הם היו? זה אמר לנו בכותרת של האות הקודמת, והסביר לנו אותה באות נון ב', אמר לנו דלת הבחינות קיבלו בצמצום עניין סיבה ומסובב, רק אחרי הצמצום. אז נראה אות נון ג'. ועניין סיבה ומסובב זה שמחלק אותן על כל פנים לארבע בחינות, לא היה נגלה באינסוף ברוך הוא קודם הצמצום. כי שם באינסוף אפילו מבחינת כללות הכלי אינה ניכרת, כל שכן הפרטים שבו.
אלא כולו אור. מה זה כולו אור? שאין הרגש בכלי מצד עצמו, שהוא ביחס של כלל העולמות כמו בחינה א', ולכן הוא לא מורגש. זה כמו שהאור והכלי באו כאחד. אז לא להגיד שהוא כולו אור חס ושלום, כי הרי זה בריאה, והאור בבחינת אני הבעיה לא שניתי. אז אי אפשר להגיד שכולו אור, אלא רוצה לומר שההרגש שלנו אליו הוא כמו ההרגש לאור, כמו שנדבר בחלק א'. אלא אחר שנסתלק אור אינסוף מאותן הבחינות, אז הוקרו הבחינות הללו ונגלה הדבר שיש עתה להבחין את האור בפני עצמו, דיינו בבחינת מה שהיה בהן מקודם הצמצום, ודלת בחינות בפני עצמן נשארו ריקות מאור. כי אחר הצמצום נגלה שאין הבחינות הללו דבר אחד עם אור אינסוף ברוך הוא, כמו שכשהעובר יצא מרחם אמו נגלה שהוא שונה מרחם אמו, שהוא דבר אחר, כמו שהיה נראה מטרם הצמצום, הוא לא כמו שהיה נראה מטרם הצמצום. וזהו כדוגמת הנר הכלול באבוקה, בדיוק כמו שהגדיר את בחינה א'. ולכן מכאן אנחנו יכולים גם לראות שמלכות אין סוף במבט של כלל העולמות היא כמו בחינה א', סליחה, כמו בחינה, כן, כמו בחינה א'. מה יהיה השורש? עכשיו את הבריאה, שזה תת ראשון עוד אין סוף. ומלכות אין סוף שמקבלת את כל האור כמו בחינה א', ועולם הצמצום זה כמו בחינה ב', וכל בחינת הקו בכל שיטה אלפי שני, שכל הצמצום ב', וכל מה שנעשה זה בחינת זירנפין שמקבל בעלמנת להשפיע. וההשתוקות הגדולה, כאשר מיושם הקו בהשתוקות הגדולה, זה יהיה בגמר תיקון, והמלכות תהיה באמת התכלית גמר תיקון. אז אומר שהמציאות הזאת של מלכות אין סוף היא כדוגמת הנר הכלול באבוקה, שאינו ניכר. וכשהפרישו אותו מהאבוקה, אז הוא ניכר לכל. והבן היטב שהיה אפשר לחשוב שזה כמו קטן המתכלל בגדול. אבל יש יותר מזה. זה כמו קטן שמתבטל, לא רק מתכלל, מתבטל לפני הגדול. מתבטל הכוונה שאין לו שום ממשות בפני עצמו, כמו שלעובר אין שום ממשות בפני עצמו כאשר נמצא עדיין ברחם אמו. יש לזה השלכות נרחבות. זה אומר שאם אדם לא מקבל למשל מודעות עצמית ולא פועל מטעם במודעות שלו, אז כל מה שהוא פועל זה רק עניין מצבי שבא מלמעלה, והוא לא קשור, הוא לא יכול להיות שותף. אבל כאשר הוא פועל מטעם מודעות עצמית, שהצמצום הוא גרם למודעות עצמית, זאת אומרת שאם אדם מצמצם עצמו ויש לו בו את הכוח לא לקבל, לדחות את הקבלה האוטומטית שבאה מלמעלה, והוא הופך להיות שותף מצד עצמו, רק אז הוא קונה מודעות של נברא שדבר שעומד בפני עצמו, ורק אז הוא כלי שיכול לבחון ולהשיג את עצמו, וכך, כי הוא משיג את עצמו דרך פרטיו, ורק כך הוא יכול לבוא בשותפות של אהבה. אחרת אין אהבה, אחרת הוא כמו האור, זה הכל בא מלמעלה, באהבה צריך שותפות. ולכן בשביל השותפות צריך את הצמצום. בהמשך נלמד שזה נקרא השלמת כלים כנגד הצמצום, שמבדילה ומפרידה, כמו הנסירה שנלמד בהמשך, כמו חיתוך של חווה מאדם הראשון, כמו הרגשה של חושך, של לילה ולא יום. ושם צריך לקנות אמונה, שלמרות הרגשת הנפרדות, הרגשת הצמצום, יש לנו אמונה. במה? בבחירה, ביתר דבקות, באיזושהי אידאה שאותה אנחנו הולכים ליישם. ולכן לאחר הצמצום צריך את אותה אידאה, כדי לחבר את בינה ומלכות שוב, אבל צריך שמלמטה יהיה רצון כזה, שזה הבחינה התחתונה, שדוחפת את אותה תודעה, לא להישאר רק בבחינת שליטה עצמית, אלא למרות השליטה העצמית, לא להישאר בגאווה, כמו מלכי אדום, בבחינת בית קווים, אני אמלוך, אלא לבוא למציאות של קו אמצעי, שלמרות שאני מרגיש את עצמי, אני אהיה מוכן להתבטל כלפי
אותו כלל שנקרא קו אמצעי, לבוא בשיתוף עם הבורא יתברך, ורק האידאה שאני מחזיק בה, שהיא נקראת אמונה, יכולה לחבר בין השניים שהם כנגד בית קווים, הבריאה והבורא, קו שמאל וקו ימין. העולם הצמצום שהוא כנגד קו שמאל, ואותה אידאה של מחשבת הבריאה, של הרצון ליתר דבקות, שהוא קו ימין. ולכן המציאות הזאת של הצמצום, שנתנה אפשרות למודעות עצמית מאוד חזקה, היא השורש לכל התיקון וגם לכל הקלקול. כי רוב העולם מחפש מודעות עצמית. אז מה זה מודעות עצמית? קו שמאל. למה אנשים כל כך אוהבים מודעות עצמית? אני כבר נותן לך לשאול, יובל. אז למה כולם מחפשים מודעות עצמית? כי זה האמצעי הטוב ביותר כדי להגיע לאהבה. אבל אם נשארים שם, אז זה רק בית קווים. ובית קווים זה רק צרה. וצרה היא ליעקב. את צרה היא ליעקב, כאשר יש את אותה החשכה של בית קווים. מתי זה קורה? שישן האלוקה שלהם. ואז זה חושך. שמה, במקום הצרה, יעקב יכול להיבושע ממנה, כי הוא בא לקו אמצעי. וככה הנשמה מהירה. מתי מהירה? כשמתקנת את כל הקו שמאל עם אותה אידאה רוחנית של שם הוויה, שבה הוא היה מלובש בכלי, שם הייתה בחירה ביתר דבקות. לכן, כל בחינות המלכות של בינה, דהיינו של אקה, אלוקים ועדנה, כאשר כל אחד מהם בא בתיקון של שם הוויה, אז יחד הם בגימטריה נר. שמה זה נר? זה צד הנשמה. שזה תיקון הזה גם בחנוכה, גם בשבת, שזה כנגד השפעה, כנגד קבלה, עד שמגיעים לאהבה. אז זה התיקון. אז לא צריך לזכור את כל זה. רק נקודה אחת חשובה לזכור, שלפני הצמצום, זה מציאות שבאה מהעליון. עד שאתה לא מקבל מודעות עצמית, עד שאתה לא בא מצד עצמך, לא מרגיש את עצמך, אתה עוד לא מתחיל להיות פרטנר לבריאה. אתה עוד לא מתחיל לעבוד. ברגע שיש לך את המודעות העצמית, אז אתה מתחיל לעבוד. אבל זה עוד לא המטרה. זה רק האמצעי לעבודה. קיבלת מודעות עצמית, היה צמצום, עכשיו תבוא לקו. עכשיו נראה כמה אתה יכול לבוא לנקודה המשותפת. ושם רוב בני אדם נופלים. בדיוק בנקודה הזאת שיש לי מודעות עצמית, אני פתאום מכיר את עצמי, אני מקבל גאווה, אני קיים. פה אתה יכול ליפול. ופה צריך זהירות גדולה. יש את המודעות העצמית הזאת? הצמצום, הפעולה של הצמצום, מביאה למודעות עצמית. אז איפה צריך, איך צריך להתייחס נכון לפסיכולוגיה? אדם הולך לפסיכולוג, או אנשים קוראים כל מיני פסיכולוגיות שכביכול נותנים להם, מאירים איזשהו פנס על המציאות שלהם, כביכול כן נותנת להם מודעות עצמית. עם פסיכולוגיה, אני לא יודע על איזה פסיכולוגיה אתה מדבר, אבל עם פסיכולוגיה נותנת מודעות עצמית, זה מצוין, אבל זה רק אמצע הטיפול. תאר לך, חותכים לבן אדם את הגוף, ומשאירים אותו ככה עם גוף פתוח. אחר כך צריך לסגור אותו נכון. אחרי שפותחים ומגיעים למודעות, זה לא מספיק. אחרי שקיבלתי מודעות עצמית, אני צריך לדעת מה אני עושה איתה. מה אני עושה איתה? עכשיו יש לך מודעות עצמית, אתה מכיר את העולם הרגשי שלך, את העולם הנפשי, דיברת עליו, חווית את עצמך, מה עכשיו? מה שתיארת עכשיו, זה בדיוק אותה מודעות שאדם, שאפשר להשיג אחרי הצמצום? כן. אם כי כשאדם הולך לפסיכולוג, הוא לא בכך עושה את זה בכלל בקונטקסט דתי, או רוחני, או... אני לא יודע למה אתה קורא פסיכולוג, אז אני לא יכול להתייחס למושג הולך לפסיכולוג. אני יכול לומר לך שכאשר אדם רק מדבר על עולם הרגשות שלו, הוא כמו נכנס לבחינה א'. כאשר הוא מוכן לוותר על עולם הרגשות שלו, אז הוא מגיע למודעות. לא כאשר הוא נכנס לעיבור למצב של עולם הרגשי שלו. אז הוא נעלם לתוך עולם הרגשי ונשאב לתוך המציאות הרגשית שלו. אני לא בטוח שזה הטיפול שמביא למודעות. אני חושב שזה טיפול שעלול להביא להירדמות רגשית. שאני כזה. זה טוב לפגוש את המקום, את העולם הרגשי, להכיר אותו. אבל לאחר מכן צריך להיכנס למודעות עצמית
רק אחרי שאני מוותר על עולם הרגשות שלי, שאני יכול בכוח קבורה להתגבר עליהם, רק אז אני יכול להיכנס למודעות. הוא רצון מסוים ואני לא מצליח לוותר עליו, זאת אומרת מבחינה רגשית. אני שואל איך זה עובד מבחינה מחשבתית, אני מתנגד לזה, לא מתאים לי, אומר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, תעיף לי את זה, לא יודע, מה, ותכלס אני תקוע עם זה, תקוע עם הדבר הזה ולא יכול לצמצם. אני אישית לא יכול לעשות שום דבר, באמת, זה לא, אני אעיף את הרגש הזה, זהו, זה איתי כל הזמן. מה עושים? אם אתה לא יכול, אין מה לעשות. אני גם, מה הלכות להיחלה? סך הכל רצתה, ואז רצון בעיון. למה יחלה, היא עשתה צמצום. איך? היא עשתה צמצום. חוק בעליון, לא, צמצום זה לא בגלל חוק בעליון. רצון בתחתון, חוק בעליון. לא, כי בחרה ביתר דבקות, והייתה עם גבורה, הייתה גברת, והייתה חתולה. החליטה, ועשתה, וכשהיה לה קשה, היא לא אמרה, טוב, אולי זה לא בדיוק זה. החליטה, עשתה. ואז כשלקחו לה את האור, היא לא אמרה, טוב, נביא מהר חזרה את האור, כי קשה לי. לא, אלא רצון בעליון, חוק מחויב בתחתון. ואז כשבא האור, קודם כל היא דחתה אותו בכלים דיגולים, אמרה, לא מקבל את האור. למה? חוק. עכשיו, אחר כך משכה עוד פעם את האור, אמרה, טוב, עכשיו, בוא נראה, כשמגיע עוד פעם האור, הדבר שדחיתי, איך אני יכולה כן לקבל אותו, אבל בקדושה. אבל אני לא יכולה לקבל כמו שהיה לי קודם. לא נותנים ראש ושומעים מצרים. קשה מאוד. נופלים. צריך לקום. ולדעת שזה הקו. עוד נון דלת, ולכאורה יש להקשות, אחר שעיקר הצמצום לא היה אלא בבחינה דלת. הרי נגלה, שאין הבחינה היא ראויה לקבלת האור, אומנם ג' הבחינות הראשונות, שלא היה עליהן הצמצום, נגלה שהן הראויות לקבלת האור. ואם כך, הרי יצא לנו מזה הבחן של מעלה, מעלה וחשיבות זו על זו, היינו שבחינה ד' שפלה היא מג' הבחינות הראשונות, שהיא, הבחינה ד' מונחת תחת הצמצום, והיא לא ראויה לקבל אור. וג' הבחינות כן ראויות לקבל אור, יוצא עם כך, שהיא פחות חשובה מהם. אז יש עליון ותחתון באינסוף. אומר, לא, זה רק אחרי הצמצום נגלה. כי אם אתה אומר ככה, אז מה אתה אומר? שהייתה פחיתות בבחינה ד' באינסוף. כי היא לא יכולה לקבל אור. והגימל, כן יכולים לקבל אור, אומר, אבל זה אני לא אומר לפני הצמצום. זה רק אחרי הצמצום. כי לפני הצמצום היא הייתה בהשוואה אחת, והיא יכולה לקבל את כל האור. לכן אנחנו לא יכולים גם לומר שבאינסוף היא קודם הרגישה בושה, ובגלל זה היה הצמצום. אי אפשר לומר כך. כי לא היה מציאות שבחינת ד' שמקבלת את כל האור, תרגיש איזושהי פחיתות. זה יכול להיות רק אחרי שהיא בחרה ביתר דבקות, היא יצאה לעולם הצמצום, ורק שם הייתה הרגשת בושה בגלל שלא יכלה להמשיך לקבל ולמנת להשפיע ובחרה בכך. נקודה נוספת שאני צריך להסביר זה אם לא היה לה הרגש איך בחרה ביתר דבקות. מי בחרה ביתר דבקות אם אין לה הרגש? על זה צריך לומר גיטו וידו באים כאחד. זאת אומרת, הבחירה שלה והמציאות העצמית שלה באו יחד. איך זה קרה? זה אנחנו לא יכולים לדעת. זה דומה מאוד ליש מאין, לכן זה נקרא בריאה, לכן זה נקרא גילוי הבריאה, ולכן זה נקרא תולדה, גם בריאה נולדת בצורה של אור של תולדה, וזה עוד נדבר כשנגיע להבחין את הצמצום באות הבא. שאלה ראשונה, כיצד נחלקל את בית הידיעות? שמצד אחד על פי אות נון באור פנימי חלק א' ניתן להבין שהיו
דלת בחינות בסדר קודם ונמשך. בסדר סיבה ומסובב. וכאן באות נון ג' אומר שלא היו באינסוף. שאלה שנייה. מהו זמן גשמי? מהו אין זמן גשמי? מהו זמן רוחני? מהו אין זמן רוחני? ואיכן נוהגת כל אחת מבחינות אלו? שאלה שלישית. איזו בחינה מדלת בחינות נבחנת מציאות אינסוף ביחס לכללות כל הבריאה כולה, כל תנועת הבריאה עד גמר תיקון? שאלה רביעית. מדוע מחד צריכים אנו לומר שמלכות אינסוף מורכבת, ומאידך שאין שם סדר סיבה מסובב, שאין סדר סיבה מסובב באינסוף? שאלה חמישית. מה הקושי שמעלה בעל הסולם באות נון דלת? עד כאן היום, תודה רבה.